אהלן, אנחנו עכשיו נעשה את Advent of Code, שאלה מספר 5, נעשה את זה ביחד, אבל בחיים האמיתיים, עם שלושה ילדים בבית, יום שבת, בוא נראה איך זה עובד. מי שלא מכיר, Advent of Code, לקראת כל סוף שנה, כל יום משחררים שתי שאלות כאלה, אחרי שפותרים את השאלה הראשונה, אפשר לעשות את השאלה השנייה. היום זה היום החמישי לדעתי. אנחנו נעשה את השאלה החמישית, נראה מה רוצים מאיתנו, ונעשה את זה ביחד, תוך כדי הפרעות, ונראה מה יצא. אוקיי, Advent of Code, עכשיו תסלחו לי, מסתכל על המסך, אז אתם תראו את הלכי, לא נורא. Advent of Code. מה זה Advent of Code? בלה בלה בלה, אני אריק, אני עושה חידות, כל שנה, אתם יכולים לתרום, להיות ספונסרים, להיות וכו וכו. אפשר ללכת לראות את הקלנדר, כל יום שאלות, אז אנחנו באמת ביום החמישי. כל שאלה שפותרים מקבלים כוכב צהוב, ובכל יום, כמו שאמרנו, שתי שאלות, אז אפשר לראות שבארבעת הימים הראשונים, הוא, לנו שני כוכבים כל יום, והיום אנחנו נעשה את השאלה של יום מספר 5. נראה מה רוצים איתנו. אגב, אפשר לעשות זה בכל שפה, אפשר לעשות זה דף ועד, גם מי שרוצה, זה שאלות כאלה יותר אלגוריתמיות נקרא לזה. ובסוף, כדי לראות אם הצלחתם או לא הצלחתם, פשוט נותנים פה את התשובה שיצאה לכם, שזה בדרך כלל מספר. ככה שלא צריך לכתוב קוד בפלטפורמה או משהו כזה, כותבים אותו איפה שרוצים, תכף נראה איפה אנחנו נכתוב. בוא נראה מה השאלה. אז אני אקריא אותה, אני אקרא אותה בלב ואז אני אסביר מה רוצים. אוקיי, זה כאילו סיפור בהמשכים, אז נדלג על, נחתוך את כל מה שהיה בשאלות הראשונות. מה שקורה פה, עלית כבר על המטוס, אבל נאבד לך הבורדינג פאס הזה, ורוצים לראות אם תצליח למצוא שיטה להבין איפה הכיסא שלך, או אם בכלל הבורדינג הוא ולידי. והחברת תעופה הזאת יש לה שיטה מיוחדת. כל בורדינג פס, כל כרטיס בעצם, כל מושב, מיוצג על ידי האותיות הבאות. רואים פה F, B, F, B, B, F, בלה בלה בלה. אז אמרנו 1, 2, 3, 7, האותיות הראשונות. דרכם אנחנו יכולים להבין על איזה שורה מדובר, ושלושת האותיות האחרונות דרכם אפשר להבין על איזה טור מדובר. אז בוא נבין איך זה. יש במטוס הזה 128 שורות, והשבע האותיות הראשונות כל פעם אומרות אם לחצות את ה-127 האלה לשתיים ולקחת את החצי התחתון או את החצי העליון. איך זה הולך? בוא נבין. תן לי ויצ'ו תגידו שטוטוטוטו. אוקיי, F זה פרונט, יענו 0 עד, עד החץ, תכף נעשה דוגמה. F זה לקחת את הפרונט, את החציון הגבוה, ו-B זה לקחת את החציון, את החצי הנמוך. סבבה, בוא נראה דוגמה. למשל עם הכרטיס הזה, F, B, F, B, B, F, F, נתעלם רגע מהעמודות. אז מתחילים שיש לנו בין 0 ל-127 זה השורות, ואז קיבלנו עוד ראשונה F, זאת אומרת שאנחנו חותכים ל-2 ושומרים את החצי ה... לא יודע איך נקרא לזה גבוה או נמוך, את החצי הקרוב יותר למטוס. קיצור, את ה-0 על, את החצי ה... נקרא לזה התחתון, כי זה מספרים יותר נמוכים. אז קיבלנו F, חוצים 127 ל-2, מקבלים 60 ו... כמה? 63 וחצי. מעגלים למטה, שומרים 0 עד 63. קיבלנו B. לוקחים בין 0 ל-63, יש לנו או 0 עד 31, שזה 63 חלקי 2 עם עיגול למטה, או 32 עד 63, שזה 63 חלקי 2 עיגול למעלה עד הקצה. אז זה B. עכשיו קיבלנו F, זאת אומרת שאנחנו צריכים לקחת את החצי הגבוה יותר. אז בין 32 ל-63, יש לנו או את 32 עד 47 או את 48 עד 63, וכן הלאה, עד שבסוף אתה מגיע לכיסא בודד, שורה בודדת, אתה מבין שהכיסא שלך הוא בשורה 44 לפי הדוגמה הזאת. אחר כך שלושת האותיות האחרונות הם על העמודות שיש לנו. בוא נראה, L או R זה left ו-right, באותה שיטה בדיוק, רק שהפעם יש לנו, זה בינארי, אז 0 עד 8, 0 עד 7, 0 עד 7, סבבה. Start by considering the range of column 0 עד 7 ולוקחים R אל R. אז R, לוקחים את ה-upper half, הם קוראים לזה פה, סבבה. זה אומר שאנחנו לוקחים את ה-4 עד 7 ולא את ה-0 עד 3. אחר כך קיבלנו L, אז לוקחים את ה-4 עד 5 ולא 6 עד 7. ואחר כך קיבלנו R, אז לוקחים את הגבוה, שזה 5. אז אם נעשה את הכל ביחד, דיקודינג הזה, גילינו שאנחנו בשורה 44, עמודה 5, זה לפי הדוגמה, ואז מה הם אומרים? שלכל כיסא יש גם יוניק סיט איי-די, איך מגיעים אליו? מכפילים את השורה בעמודה, לא, סליחה, מכפילים את השורה ב-8, ומוסיפים את העמודה, ואז מקבלים, אז בדוגמה שלנו, הסיט איי-די הוא 357. נותנים פה עוד דוגמאות כדי לבדוק שעל הדבר הזה יוצא לנו בלה בלה בלה, לא מעניין, נאמין להם שזה באמת יוצא ככה תקין. ואז,
או, עכשיו הם אומרים, תבדוק, אנחנו נותנים לך עכשיו בוכתה של בורדינג פסס, ותגיד לנו מי זה הכיסא עם הסיט איי-די הכי גבוה מכל הרשימה הזאת. אז לוחצים פה ומגיעים לה, יפה, מגיעים פה למין קובץ כזה עם כל הבורדינג פסס. עכשיו יש כמה אפשרויות, אפשר או להעתיק את הקובץ הזה, ללכת לאיזשהו אדיטור, במקרה כבר יש לנו פה משהו שאנחנו עובדים עליו שהוא לא קשור, אפשר לפתוח פה קובץ, נקרא לזה day5.js, עדיף אנגלית day5.js. בואו נעשה פה, זה יהיה הפתרון של התרגיל, אז נוסיף גם עוד אחד, סתם day5data.js גם. נעתיק, אפשר להעתיק לפה, ואז יש לנו את הקובץ, ואז מפה אפשר גם לעשות requiring ולעבוד עליו, אבל לעצלנים שבינינו, אנחנו נראה איך אפשר לעשות זה. בדף דפן ממש עצמו. אנחנו יודעים שיש לנו פה את הדבר הזה, ואם נסתכל טוב אנחנו רואים שכל זה נמצא בתוך טאג של פרי, ואז יש לנו את הסטרינג הזה שהוא כולו סטרינג של כל הבורדינג פאסס. אנחנו נעשה כזה דבר, all boarding, עדיף אנגלית כבר אמרנו את זה, all boarding passes שווה document query selector, ניקח את הפרי שלנו, ניקח inner text ונקרא לו all boarding passes str. מה קיבלנו? קיבלנו את זה כסטרינג. עכשיו אנחנו רוצים לקבל את זה שיהיה לנו נוח מערך שכל טאבו יהיה בורדינג פאסס אחד, אז all boarding passes array יהיה שווה ל-all boarding passes str split, ולפי מה? לפי שורה חדשה כזה. אנחנו חותכים אנחנו מפצלים את כל הסטרינג הארוך הזה לפי איזשהו מה שנקרא delimiter, זה יכול להיות האות F, ואז נקבל המון המון סטרינגים שנחתכו איפה שהופיע האות F. במקרה שלנו אנחנו רוצים כל פעם שיש שורה חדשה, שורה חדשה זה backslash n. עכשיו אנחנו נראה שיהיה לנו מערך אחד גדול, אבל אם נסתכל טוב אנחנו רואים שפה יש עוד שורה חדשה ואז סטרינג ריק, אז אנחנו נצטרך גם לטפל בזה. הנה המערך שלנו, קיבלנו באמת מערך של 827 כרטיסי בורדינג פאס. אנחנו רואים באמת שבתא האחרון, כמו שחששנו, יש סטרינג ריק, אז בשביל לטפל בזה אנחנו נעשה all boarding passes array, נעשה לו pop. אנחנו רואים שבאמת הוא החזיר לנו את הערך שהוא עשה לו pop, pop זה אומר שלוף אותו החוצה. עכשיו אם נסתכל על all boarding passes array, בלי פשוט כל המשחקים, נפתח קצת, אוקיי. הרי, אחרי שקיבלנו הפעם 826, אז זה אחד פחות, באמת העפנו את הבעייתי. עכשיו יש לנו כבר קלט מסודר שאנחנו יכולים לעבוד עליו, בואו נבין מה אנחנו צריכים לעשות. אמרנו, אנחנו נעשה פה כמה משתנים, זה יהיה קשה, כי זה לא באדיטור, אבל התחלנו ונזרום עם זה. סבבה, בואו נעשה נגיד איזשהו קונסט. אני לא מרשה! נקרא לזה אפס, אמרנו F ו... נזכר, F ו-B. וקונסט B שווה 1. אותו דבר על L ו-R. זה לא מעניין. שאמרנו, F אצלנו מחזיר את ה-0 עד, ובלפט ורייט מה קורה? אז L מחזיר את ה-0 עד 1, אז נעשה אותו דבר, קונסט L שווה 0. קונסט R שווה 1. יצרנו את הקונסטים. למה? לא יודע. צריך שיהיה לי מסודר איכשהו הבדלה, ואני לא רוצה כל פעם לבדוק אם זה שווה שווה. האמת שזה לא, יכול להיות שלא נשתמש בזה שזה יעזור, אבל בשלפה. בוא נקרא לזה get seat ID. זו פונקציה שאנחנו יודעים שהיא מקבלת איזשהו קוד. איזשהו קוד, והיא אמורה להחזיר לנו בסוף מספר איך היא עושה את זה. אנחנו מתחילים עם, נקרא לזה טווחים, range. אוקיי, אז range שלנו יהיה שווה. אבא! יש לנו top ובוטום. שזה מתחיל מ... top נעשה אותו 0? שיהיה. top שיהיה 0 ובוטום. אמרנו מתחיל מ-127, נכון? עד כאן בסדר. עכשיו אנחנו רוצים לעבור על תו-תו, בואו נעשה פה כזה שנדע אם אנחנו עובדים.
נעשה כמה דוגמה שלהם, קח את החמוד הזה. כזה. אוקיי. כן. אז עכשיו אנחנו רוצים לעבור פשוט על כל הקוד הזה, אפשר בכמה דרכים, אפשר מאוד פשוט לפור ל-i שווה 0, i קטן מקוד נקודה לנט, ו-i++. יופי. שבת, אמרנו, ילדים בבית, זה יהיה קשה קצת. או שאני אצעק, או שאני אתרכז בקוד. וואו. בוא נעשה סוויץ'. סוויץ', קוד, במקום. היי. זה עם הקייס שלו, לא נראה לי שמצטרף את הקונסים פה. אז נעשה משהו. זה קשה. אם הקייס לא שווה B, אז נעשה משהו. מה עשיתי פה? קייס, F, קייס, B. למה עשית את זה? יש לנו L ו-R גם. קייס. תרים את הדבר. לפט ורייט, נכון? לפט. בטח, וואו, נתגיר. וקייס. R. בוא נקדם אותו. עשה, יפה. מציני מאוד הקונסול של JavaScript. אוקיי. פה אני רואה גם שאנחנו צריכים. בוא נשנה את זה ל-Rowtop. ו-Row. בוטום. נשנה את זה גם לכל left שמתחיל ל-0 וכל right שמתחיל מ-7 אמרנו. אוקיי, אז אם קיבלנו F, בואו נזכר שוב, F אומר לנו lower F, היינו 0 עד. אוקיי, אם זה F אנחנו אומרים range במקום ה-row טופ, נשאר אותו דבר, אז לא צריך לעשות את זה, רק צריך להרים במקום ה-row bottom שווה, במקרה הראשון אנחנו יודעים שצריך להיות 60 ו... לפי הדוגמה שלהם 63, כלומר div 2, div אנחנו בעצם נשיג על ידי net נקודה floor על על משהו עכשיו, range נקודה row bottom חלקי 2. עכשיו לפעם הראשונה זה יעבוד, אבל יש לי הרגשה שאחר כך לא, כי אם פעם אחת כבר הגענו למצב הזה שאנחנו בין 32 ל-63 ועכשיו נקבל שאנחנו צריכים לקחת את החצי התחתון, אנחנו לא רוצים לחצות אותו ולהביא F 32 עד 32, אנחנו צריכים בעצם על ההפרש ביניהם. בעצם אנחנו צריכים, בוא נראה, 32 עד 47, זה בעצם יש לי הרגשה 32 ועוד 63, 95. זה הבוטום פלוס הטופ שלנו, חלקי 2 ולהגיע למטה. אז זה לא מספיק לנו, מפלור של range row bottom פלוס range נקודה row top. חשוב מאוד שלא ניפול פה. אם היינו עושים כזה דבר קודם, כלל ראשון בחשבון, כפל וחילוק ראשון. זה היה קודם עושה לנו את זה חלקי 2, ואז מוסיף לא טוב. אנחנו רוצים, אני חושב, ליתר ביטחון, נעשה קודם את פעולת החיבור, ואז חלקי 2, וקיבלנו את הרוב בוטום החדש שלנו. סבבה. אם קיבלנו B, זה יהיה בטח די דומה, אז בואו נעתיק ונעשה שינויים. אם קיבלנו B, זה אומר שאנחנו צריכים לקחת את החציון העליון. אז זה מת פלור, הפעם ראינו גם בדוגמה שזה סיל, אנחנו רוצים פה, יפה, סיל, זה גם לא רואו בוטום. הרואו בוטום במקרה הזה נשאר אותו דבר. אני רואה שאני לא טועה. F, אמרנו, טו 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 טום,
F, אמרנו נשארים עם האפס. ומה עשינו פה? אני בא לי להחליף את השמות, מבלבל אותי. נשארים עם האפס, בוטום נשמע אפס, אז בוא נעשה את זה ככה, בוטום וטופ, ואז יהיה לנו יותר קל. אז נשארים עם האפס, אז פה אנחנו אומרים, אם קיבלנו F, הרור בוטום אמור להישאר אותו דבר, והרור טופ אמור להיות באמת החצי מהקודם שלנו. מי זה הקודם שלנו? לא, זה לא יעבוד. נכון? זה אולי כן יעבוד. זה בסדר. כי אם אנחנו באפס זה יהיה ככה, אוקיי. עכשיו פה בהפוך, בבוטום, אם קיבלנו B, אנחנו צריכים לקחת את החצי ה... תחתון. משהו פה מרגיש לי הפוך עדיין. אם קיבלנו F, אנחנו אומרים לקחת את התחתון. אז זה בסדר. אז הרוב טופ שלנו משתנה ואנחנו נשארים בנפל זה. אם קיבלנו B, אנחנו צריכים לקחת את העליון. אז הרוב בוטום שלנו צריך להיות שווה. כן, סבבה. למציל של אותו דבר. פה אותו דבר בעמודות כנראה. אנחנו נבדה את זה. היינו בין 0 ל-7. אוקיי, אז אם קיבלנו left, אנחנו צריכים לקחת את 0 עד 3. זאת אומרת של left נשאר עדיין התחתון, נשאר 0. אז column right אמור להיות כמו פה, floor פעם. floor של call left plus call right. יפה, ופה זה יהיה גם דומה, רק שנחליף את call left ונשנה את זה ל-seal. יפה, אותו דבר. אוקיי, אז עבור כל אחד אנחנו מתקנים, קיבלנו בתקווה ריינג' טוב, אני מדי פעם עושה קופי פייסט שלא למחק לי הכל, just in case. ועכשיו אנחנו רוצים את ה-ID, איך אמרנו ID? בוא נעשה רז שווה. אז שורה כפול 8 ועוד עמודה. רז שווה ריינג' ולא משנה אם זה יהיה רואו, בוטום או טופ, כי הם כבר אמורים להיות אותו דבר. אז ריינג' בוא נריד, אם היה לנו סתם, הגענו למצב מוזר של 4 ו-5, ואז יצא לנו, נגיד שאנחנו צריכים לקחת את 4, אנחנו עושים 4 ו-5, כל זה תלך. סליחה על החישוב. אז לא משנה זה ניקח, ריינג' רואו, לף, כפול 8, ועוד ריינג' נקודה, כל וסטופ. נראה לי שזה אמור להיות, בואו נקפיץ גם אחד כזה, רז. אני מאוד אוהב להדפיס בתוך אובייקט, כי אז אתה רואה רז ואת התשובה ולא רק את התשובה, ואז אתה כבר לא יודע אם יש לך הרבה הדפסות, את או אתה, לא יודעים. אם זה, מה כבר שייך למה, שאני מדפיס את זה ככה בתוך אובייקט, זה בעצם קיצור של key value אותו דבר, אז זה ידפיס לי רז, נקודתיים ואת התשובה, ובואו נחזיר את רז. סבבה. אז יצרנו את getSeatID, זה פונקציה, עוד לא קראנו לה. ואנקצינה, אנצפי, אוקיי, חס, יש לנו פה איזה סוגריים עגולים לא טובים, אנחנו נדרוס משהו, בוא נבין איפה טעינו. זה סגר את זה, זה בסדר. זה הפור שלנו, זה הסוויץ'. גם צריך לעשות זה חשוב. בריק, כאלה למיניהם. האמת שזה לא משנה, האמת שזה כן משנה, האמת שאני לא יודע אם זה משנה, אז אנחנו נלך על better save than sorry. בעולם אמיתי, אם זה היה יום עבודה, היה שקט והיה זמן והיינו בודקים וקצת בשישי, פה אנחנו רוצים להתקדם. מה הוא לא אוהב אצלי? הבנתי מה הוא לא אוהב אצלי. לא הבנתי מה הוא לא אוהב אצלי. סוויץ' unexpected token, סוגריים, סוגרים. איפה יש לנו סוגריים סוגרים שמבלבלים אותנו? לא רואה. זה בסדר, זה פלור להכל, יש לנו איזה פותח מיותר פה.
לא רואה. ניקח את הכל רגע, נעתיק אותו ליד הביטחון, בוא נתחיל להוריד סתם את הפור, נראה אם זה משהו פה. לא, אז זה משהו בפור. בוא נראה שוב. פור, מה יש על אפס אי קטן מכל אולי ל... מה זה הפסיק הזה? זה בלבל אותו, נקודה פסיק. אנחנו טובים, יש לנו את הפונקציה. איך קראנו לה? קראנו לה get seat id. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים, יש לנו גם את המערך, איך קראנו לו? all. יפה. אז עכשיו על המערך הזה, אנחנו רוצים for each. בואו נעשה כזה בתור התחלה נאיבי. אתם יודעים מה? נשמור אותו פה ככה, נעשה all boarding IDs שווה ל-all. נמפה את המערך של all boarding pass. מה נמפה? עבור כל אחד, עבור כל boarding, תחזיר לי את get seat ID על אותו בורדינג, נקווה לטוב. בורדינג is not defined, כי פה רשמתי בורדינגים כזה ופה בלי, סליחו לי. אז זאת אומרת, all boarding IDs not a number, בסה, משהו בפונקציה לא טוב, בוא נבין מה. דיבוג, למה? כי עם סטרינגים כל הקקמייקות האלה. אז בוא פה, בוא, בוא. בוא נעשה כזה. הם כנראה סטרינגים, ואז אנחנו נעשים, בוא נוודא את זה רגע. נעתיק אותו. בוא נראה מה קורה אם אני אומר, נגיד, 8 ועוד. לא משנה, x שווה, נגיד, 8 ועוד. שמונה כזה, ואמרנו חלקי שתיים, נכון? הגיוני שזה יעשה קצת בעיות. מה? יפה, אז שמונה ועוד שמונה, מה קרה פה? מצחיק. שמונה חלקי שתיים, הוא עשה לנו, בגלל שזה חלקי שתיים, הוא מבין שרציתי להתייחס לשמונה הזה כמספר. אז הוא עשה לנו שמונה חלקי שתיים זה ארבע. אבל ארבע, עכשיו בעצם רשמנו לו כזה דבר, שמונה ועוד ארבע. הוא עושה 84, למה? כי הפלוס הזה בסטרינגים, בג'אבסקריפט, אומר concatenation, חבר לי אותם. אז הפעם הוא אמר, טוב, הוא בטח רצה לעשות את זה סטרינג ועוד סטרינג, חיבור, למרות שפה הוא ידע, אוקיי, הוא בטח רצה לעשות מספר חלקי מספר, כי סטרינג חלקי מספר לא הגיוני, חצי חכם נקרא לו, אז פה הוא חילק, פה הוא חיבר, יצא לנו לא טוב. יש לי הרגשה שאנחנו צריכים פה פשוט לעשות number נגיד. על מי זה? לא, למרות שאלה number. אני מדבר אולי חצי שטויות, כי פה התחלנו אותו בנאמברים, אנחנו עובדים רק על נאמבר. מה, נתחיל קצת הדפסות? בוא נעשה עבור כל הדפסה, נגיד לו עבור כל איטרציה בלולאה, שידפיס לי רגע את ריינג', את המצב של ריינג'. מקווה שהוא לא יעשה לי אובג'קט אובג'קט כזה מגיל. בוא נראה ונעשה שוב את המאפ הזה. יפה, אז הריינג' דווקא בסדר, בכל מקום, ככה זה נראה לפחות. רואים שזה, הנה הקולומים והנה הרובר, ממש מגיע לנו במקרה הזה שורה 81 עמודה 3, אבל הריזולט נהיה נן. יופי, כיוון טוב, בוא נתקדם. וואו, הרבה התפסות יצאו פה. סבבה, אז קיבלנו הרבה ננים, אנחנו רואים שהבעיה היא רק בריזולטים, בסוף. בוא נבין מה הבעיה. כי זה לא row left, זה לא קיים לנו, זה undefined. row top, וזה call left. החלפנו בין ה-row לקולומים, הכל טוב, הכל בסדר. בוא נעיף את ההדפסה הזאת כי זה לכלך. אין אותה פה, כי עשיתי copy paste כזה. בוא נראה עכשיו על אותו all boarding IDs, קיבלנו מערך של מספרים, שזה טוב, יש לנו את ה-IDs של כל seat. אז עכשיו אנחנו רוצים הלאה. all, איך קראנו לזה? all boarding IDs? כן. עליו אפשר לעשות
איזשהו רידוס ולמצוא מי הכי גדול. אפשר בכל מיני דרכים, האמת שנראה לי רידוס משיג את המטרה פה. אז רידוס מצפה לפונקציה שמקבלת אקומולטור, שזה המצטבר שלך עד עכשיו, זה יכול להיות מצטבר שלנו עד עכשיו, זה יכול להיות כל דבר, תלוי במימוש, זה יכול להיות אובייקט, זה יכול להיות מספר, זה יכול להיות סטרינג, מה שבא לנו, במקרה שלנו זה יהיה מספר. קארנט, בוא נקרא להם ממש בשמות, שיהיה חינוכי, אקומולטור, מקווה שאין לי שגיפטיב, לא נורא. ואם רוצים גם אפשר לתת לו את האינדקס של, של, של האיבר שכרגע אנחנו עוברים עליו, אנחנו עוברים על כל המערך איבר איבר ועושים משהו, אז זה יכול להיות אינדקס, ובסוף את המערך עצמו. אם בא לנו, במקרה שלנו לא מעניין אותנו, אנחנו צריכים רק את האקומולטור ואת הקרן, אז זאת פונקציה, ובגדול אפשר לתת ערך התחלתי פה לכל הרידוס, אפשר לתת אפס פה, אפשר גם לא לתת כלום, ואז הוא לוקח את האיבר הראשון בתור התחלה. למען הסדר הטוב, פחות לבלבל, ניתן אפס, ועכשיו נגיד כזה דבר, if הקארנט שלנו, שזה ה... להצביע פה זה מצחיק. אם הקארנט שלנו, במקרה הזה, זה כל תא ותא, הוא גדול מהאקומולטור, ממה שיש לנו עד עכשיו, אז בוא נבדוק את זה, if קאר גדול מהאקומולטור, למה הוא לא מוצא לי אותו? אקומולטור, הוא לא יודע להשלים לי ככה. בוא נשנה לו את השם ל-ACC, לא אוהב שהוא גם בכחול כזה, נראה לי מוזר. אוקיי, אז אם קארנט גדול מהאקומולטור, ריטרן, אנחנו רוצים להחזיר את הקארנט. אם היינו עכשיו, המספר CID הכי גדול שלנו היה 18, ועכשיו אנחנו 207, אנחנו רוצים שהמצטבר שלנו יהיה 207, יחליף אותו, אז ריטרן. ריטרן קאר, יאללה. אחרת, פה ריטרן את מי שהיה לפני זה. עכשיו בוא נעשה את זה כמו מגניבים. נעשה פה ישר ריטרן, ואז נגיד קארנט גדול מהאקומולטור, תחזיר קארנט, אחרת תחזיר את האקומולטור. קיבלנו 874, כבר רואים את זה עוד בלי שהרצנו, אנחנו רואים שיצא לנו 874. נראה לי שיש לנו פתרון לשאלה הראשונה, אנחנו יכולים רק לקוות. אנחנו נכניס פה 874 ונעשה סאבמיט. That is the right answer, you are one gold star closer to semi gold. כן, בדיוק בזמן. פה את שמה? טוב, תביא חיבוק. תודה, כל הכבוד. Continue to part 2, זה יכול להיות עכשיו טוב עבור. בואו נראה. The first step, אז עשינו, יופי, part 2. Ding, the fast and seat belt signs have turned on. אמרו לנו להדק חגורות בטיחות. הגיע הזמן למצוא את הכיסא שלך. אני אקרא רגע, אבל... לא בטוח שהבנתי. עכשיו אומרים, אוקיי, אתה רוצה למצוא עכשיו את המושב שלך, איך זה יכול להיות? איך תמצא אותו? אתה תלך בשיטת השלילה, אתה עובר על כל הכרטיסים, עוד פעם, אומרים כל הטיסה מלאה, אז הכיסא שלך אמור להיות הבורדינג פאס היחידי שחסר. However, there is a catch, חלק מהכיסאות בשורה הראשונה או בשורה האחרונה, in the front and back of the planes, don't exist on this aircraft, לא קיימים. אז הם גם יהיו חסרים ברשימה. זאת אומרת, יהיה חסר הכרטיס שלנו, וכרטיסים שהם שורה ראשונה. אוקיי. ואומרים גם, שהכיסא שלנו לא היה ממש בשורה הראשונה ולא ממש באחרונה. אז the seats with IDs plus one and minus one משלנו. אוקיי, יהיו ברשימה. לא לגמרי הבנתי. אז עכשיו אומרים, אוקיי, על אותו input, אנחנו כבר יש לנו את כל ה-IDs. אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מעיפים שורה ראשונה ושורה אחרונה. אבא, נכון, קיארה היא בת. קיארה היא בת. היא חתולה, אבל היא חתולה נקבה. שמעתם? קיארה היא בת, כי היא חתולה, חתולה נקבה.
נתקע עיפרון, אז תוציא אותו, אדוני. בוא ננסה לעזור לך. בוא ננסה לעזור לך. כן. יפה. הילד נתקע עיפרון תוך החרב, עכשיו צריך להוציא לו אותה, שאני לא יודע אם זה יותר קשה או יותר קל ממה שאנחנו עושים פה. וואה. די פרידלין. איך הגיע לשם העיפרון? ככה סתם פתאום? כן? קסם? צריך לבקש מי עם הפינצטה, לתפוס את זה ולהוציא כי האצבעות שלי גדלות מדי. רגע ירדני, תראי, תראה לה מה קרה, תסביר לה מה הבעיה, שהיא בוא תעלה. נתקע פה עיפרון, ועכשיו צריך ללכת להוציא אותו, אז לכי עם גיא לראות איך מוציאים אותו. והוא גם ככה בעבר, הוא אומר, את תצביעי. הבנתי. מעולה, תצביעי אם את רוצה. ריכוז, שאלה. דינג, דפסים עושים, טטטה. יפה, אז רק הכרטיס שלנו אמור לא להופיע ברשימה, אבל יש קאץ'. Some of the seats at the very front and back of the plane don't exist. הבנתי. So it will be missing from your list as well. אוקיי. סבבה. מעניין. בוא נבין את השאלה קודם כל. חלק מהכרטיסים חסרים, אבל הכרטיסים האלה הם רק בשורה ראשונה או אחרונה. ואומרים שאנחנו לא ישבנו בשורה ראשונה או אחרונה, זאת אומרת שכל הכרטיסים עם ID פלוס אחד ומינוס אחד מאיתנו אמורים להיות קיימים. סבבה. בוא נבין מה יש לנו. פה רק מצאנו את הכרטיס הכי גבוה. איך אנחנו יודעים להסיק על מספר שורות? אפשר לעשות פה, זה נשמע כמו שעל כל תא אני צריך לבדוק אם קיים לו גם הפלוס אחד וגם המינוס אחד. ולכן אני יודע מי חסר. אולי נעשה לזה סורט, נראה אם יש לנו כזה משהו לפי סדר, במקום להתחיל להשתולל. All boarding IDs סורט, אני יודע לבד. בוא נראה. Sorted שווה. Compare function לא שלחתי, מה החזיר לי? יפה. מי אין לנו לפי סדר? אוקיי. עכשיו כמו שאמרו ב-Advent of Code אפשר, העיקר שאתה מביא תשובה. העיקר שאתם מביאים תשובה. בואו נראה קודם כל מה חסר לנו, יש לנו מה ואתה תה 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 תה. אוקיי. אנחנו יכולים, כמו, סלחו לי על השפה, כמו בן של לעבור על זה אחד אחד ולראות אם אנחנו מזהים, אבל אנחנו בעולם מתקדם. אז בואו נעבור. נעשה עוד פעם איזה קומבינה כזאת, על סורטן. בואו נעשה לנו מיסינג כאלה. נתחיל ככה. מיסינג שווה מערך ריק, כרגע אנחנו לא יודעים מה מיסינג, בסדר? עכשיו אנחנו נעבור על הסורטד. אפשר בפור איץ', אפשר ברידוס, אפשר במה שבא לנו. בוא נעשה פור איץ' הפעם, עבור כל תא במערך. פור איץ', ככה אמרנו ID. יפה, גם פה. אפשר להעביר את האינדקס ואת המערך עצמו. במקרה הזה אנחנו נצטרך. למה? כי אנחנו רוצים לעשות השוואה. אז אנחנו רוצים לדעת אם הארי שלנו במקום ה... בוא נשנה את זה קצת. אוי, לא! לחסתי אסקייפ, לא יודע מה זה עשה. סגר לי את הקונסול. כל טוב. אז יש לנו אינדקס והארי. אז אם הארי שלנו במקום האינדקס פלוס אחד הפעם, כי אנחנו מתחילים מאפס וזה, אז אם התא האחד הוא לא, הוא לא שווה ל-ID שלנו פלוס אחד, אנחנו יודעים שחסר לנו משהו בין לבין.
לא יודע אם יהיה לנו חסרים כמה ברצף, באמת לא יודע. בוא נתחיל משטות כזאת, ותכף אני צריך להפתח וויל, אנחנו לא מגיעים אליו, אבל נתחילים כזה. אז אם שונה מפליס אחד, בוא נעשה למיפינג, נוסיף לו את ID פלוס אחד. אנחנו יודעים שלא מצאנו את ID פלוס אחד, ID פלוס אחד, וכמובן צריך להחריג את אם I שלנו, אם האינדקס שלנו, שווה ל-A נקודה length מינוס אחד. סבבה. למה? כי בתא האחרון אנחנו לא רוצים להשוות לאיזה undefined ולהיות קשוחים. בואו נראה מה יצא לנו ממיסינג. יצא משהו? מה הוא לא אהב? אנד. צודק כנראה. סגרתי פה את זה. ועכשיו. סבבה. עדיין הוא לא אוהב. מיסינג סוגר. טוב, ריקוי. חסר לנו סוגר של הפור איץ'. זה קורה הרבה. סבבה. אז כמו שאמרנו, פור איץ' מצפה לפונקציה. אז פה עשינו פונקציה שמקבלת שלושה פרמטרים, ופתחנו אותה ושכחנו לסגור את הסוגר החמוד הזה. עכשיו סגרנו. מה יצא לנו בסורטד? יופי. אנחנו רואים שהוא סיים. והוא לא עבד. A במקום ה-I פלוס 1. עכשיו מתי 3? מתי 3? ב-3 פשוט באים המשפחה לחגוג לטלטול יום הולדת. עוד פחות מ-4 שעות. עוד 3 דקות. לא, עוד 3 שעות ו-50 דקות. סורטד יצא לנו... לא רצינו סורטד. רצינו מיסינג. מוזר. יצא לנו שחסר רק 100. למה? כי עשינו רק על שווה שווה במקום על זה. אז בואו נעשה, נתחיל שוב את מיסינג שווה למערך ריק. נקרא שוב לפונקציה הזו, רק הפעם, כל עוד, רק אם I שונה ממש מהאה, אז תיכנס. פה אמרנו רק אם הוא שווה, תיכנס, עשינו ברוך. בואו נראה עכשיו את מיסינג. יפה. קיבלנו פה כבר כל מיני כאלה. בואו נראה אם יש לנו מה לעבוד, נעשה לו סורט. נקרא לזה סורטד מיסינג. מה קיבלנו בסורטד מיסינג? לא עבד לי. איך יכול להיות? מיסינג סורט. מעניין, אתה יודע איך זה עבד לנו קודם. קודם זה ממש עבד לפי הסדר, היה לנו ID's. ופה, שימו לב שהוא מסדר לנו את זה אלפאבטיקלי. 480 יותר קטן מ-49, כי 8 קטן מ-9. אנחנו יכולים לעשות sorted missing ולתת לו פה ממש פונקציה. פונקציה שמקבלת A ו-B. עושה ככה. A ו-B. ומחזירה. אם A קטן מ-B, תחזיר לי A. אחרת תחזיר לי B. בוא נראה אם זה עבד לנו. למה הוא משווה את זה כסטרינגים? מה לא מסתדר לי? מה אמרנו שסורטד מיסינג שלנו היה בהתחלה? מיסינג, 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 סורטד, מיסינג פוש. מי זה רק סורטד? מערך ממוין. יכול להיות שגם פה הוא ממיין את זה אלפאבטיקלי. נשמע לי מוזר. אין ברירה. אלפא בטיקלי ונות ביי נאמבר how to sort an array of integers correctly. מה קרה פה? נראה סורט וגם הוא מתלונן. בוא נראה, הוא גם מתלונן. נכון, אלפא בטיקלי לא טוב לו. מה אומרים לו? By default, the sort method sorts an array of integers to sort numerically. Just add a new method which handles numeric sort, sorts number show below.
קונסולוגנה, מה ראי, מה הוא עשה פה? Sort function AB, שמעת אני return A מינוס B. הבנתי. הבנתי. מה עשינו פה? אמרנו לו מה שהוא עושה, אמרנו לו תשווה עם A קטן מ-B, אבל הוא משווה את A קטן מ-B, אלפאבטיקלי, במקום זה אנחנו רוצים A פחות B, ואז זה כבר מתמטית. נראה אם יצא לנו טוב. חסר משהו? לא. Sorted missing. יפה. יפה. כל אלה חסרים? איך יכול להיות? התחלנו ממאה? רק סורטים. בעיה. אנחנו רואים שגם סורטד עצמו, עכשיו זה קורץ שזה באמת גם פה לא מיין אדם כמו שצריך. יש לי הרגשה שב-400 אם פתאום יהיה לנו כל מיני... בבקשה. אז זה לא באמת סורטד. בוא נשיג את סורטד מיסים כמו שצריך. את סורטד רק, סורטד שווה. אמרנו, all burning ID sorts. יפה. והפעם נעביר לו כמו קודם A פסיק B שמחזיר A מינוס B. עכשיו סורטד אמור להיות טוב, עכשיו נעשה סורטד גם מיסינג, צריך למצוא אותו שוב, אז מיסינג שווה שיית. בוא נתחיל אותו במיטינג שווה כזה כמו קודם, ואז אמרנו סורטד סורטד נקודה, עשינו משהו קודם, מה עשינו קודם? אפשר לעשות את זה שוב, אבל לחפש רגע. הנה, סורטד פור איץ' טה-טה-טה-טה, אוקיי, בוא נעשה את זה שוב, ואז נקבל את מיסינג, ואז נעשה סורטד מיסינג. עכשיו זה מיסינג. סורט, פונקציה שמקבלת A פסיק B, מקבירה A מינוס B, היינו שם כבר. איך יכול להיות? רק 594 יש לנו. מיסינג הוא רק 594, זה נשמע מוזר. יש לי הרגשה שאנחנו נעשה פה ולא נקבל טוב. הצליח לנו. זה, למה זה חשבתי שזה לא יצליח לנו? כי הוא אמר, יש קאץ', קחו בחשבון שרק האלה שקיימים ולא קיימים, אחד מעל, אחד מתחת, לא זמתי לב שממש התייחסנו לזה. אולי ב... הבנתי, כן, התייחסנו לזה. לא, מצאנו את כל המיסים. לא יודע. העיקר קיבלנו עוד כוכב זהב, כמו... אני מרגיש קצת כמו אנשים ש... מתקבלים לעבודה על משהו שהם לא באמת יודעים מה הם עשו בו. בעיקר עברו את הרעיון, לא אכפת להם שהם לא יודעים משהו ברקע. לא אוהב את זה, אבל נראה לי שלסרטון זה מספיק. עשינו פה דברים נחמדים, פתרנו את הכל. והופפולי גם למדנו דברים. אני למדתי קצת, או תרגלתי. באמת שבתרגיל הקודם היה המון התעסקות ברגולר אקספרשן שלגמרי למדתי. כי לא יצא לי ביום יום להתעסק עם זה הרבה. זהו, נחמד. אחלה, אולי מחר עוד סרטון.